זה לא נכון מה ששמעתם על שמעון. מה, באמת? לא, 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 הוא לא בהיריון. תגיד, נכון שרינה רון אשתו של מיקי רון עורך הדין שהסתבך בפרשה האומללה גילתה ביום בהיר שברגר הצעיר הוא המאהב של פילגשו של בעלה? אני מוכרח לספר לכם. מה, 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 לספר? מה? מה? ציפור קטנה לחשה לי מה? שהיא מתנקמת. לא, כן היא תראה, ציפור קטנה לחשה לי. וואנה פופיק, אני שמעתי שאתה יותר לא יוצא עם מירי, מה זה נכון? עזוב אותך ממירי, היא מבוגרת בשבילי חנן. אתה שמעת ראשיק מבוגרת, אני שם את הראש, אין לה אפילו 40, ילדה קטנה. אבל ראיתי אותה אתמול עם תחבושת על הצוואר. צעיף. לא, לא, תחבושת לבנה. צעיף לבן. זה מהסכין. אה, היא מתגלחת. היא כבר לא ילדה קטנה. תגיד, נכון שציפי ציפ החליטה בפרינציפ לתפוס למיליונר צעיר שיש לו אבא מיליונר ושפתאום האב הפך למאוהב והוא מדליק לבנו כל לילה את הנר ציפור קטנה לחשה לי שהנר, רק הנר לבד שווה כמו חצי המדינה ציפור קטנה לחשה לי אושיק, מה הולך עם החותנת שלך? הקצת הנחש? מה, לא שמעת? לא. הנחש מת. מה? זה נכון שרינה שקלרת הדיסקוטק הוא פילגשו של המאהב של אשת דיפלומט בכיר מצאה בדירתה מתחת למיטה כרטיס טיסה? כרטיס טיסה? הלוך ושוב? הלוך ושוב? כולל המחיר. לא. כן. נה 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 הלוך וחזור, חזור והלוך הלוך, הלוך, בחזור, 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 בהלוך. ציפור קטנה לחשה לי.